ועכשיו לפאנל הפרשנים שלנו ולאורח שלנו, רפיק חלבי, ראש מועצת דלית אל כרמל, שלום לך. שלום לכולם. רוני, בוא באמת נתחיל עם התמונות שפתחנו בהן את המהדורה, התמונות של הלינץ'. יש כבר עצורים, יש חשודים, אבל... באליפות של ירושלים. ועכשיו לפאנל הפרשנים שלנו ולאורח שלנו, רפיק חלבי, ראש מועצת דלית אל כרמל, שלום לך. שלום לכולם. רוני, בוא באמת נתחיל עם התמונות שפתחנו בהן את המהדורה, התמונות של הלינץ'. יש כבר עצורים, יש חשודים, אבל בעצם האנשים האלה מנסים להביא את מלחמת האזרחים מסוריה לישראל. זה מחייב איזו הערכת מצב אחרת? זה משנה את כללי המשחק מבחינת צה"ל? תראי, קודם כל, במובן מסוים, מלחמת האזרחים והמאבק בין העדות בסוריה גלש לשטח ישראל. לא נסתכל על זה, זה קרה. אבל לא נכון למתוח קו ולקשור בין דלית אל כרמל למג'דל שם. זה שני עולמות שונים, גם של נאמנויות, גם של תרבות, זה דבר אחר לגמרי. בכל זאת אני רוצה להגיד, ברור לגמרי שמישהו ילשין על העניין הזה. זאת אומרת, הפצועים הסורים הגיעו לנקודה בחרמון, במקום מרוחק, רק חיילים היו שם. איך ידעו תושבי מג'דל שמס שהאמבולנס כזה הולך להגיע? זה עניין אחד. ודבר שני, ואת זה כדאי שגם תושבי מג'דל שמס יבינו. מיד אחרי הלינץ' הזה, המורדים שמקיפים את הכפר חדר, רצו לעשות שפטים בכפר ולרצוח דרוזים. לישראל יש קשרי דיבור מול המורדים האלה, כך מביאים אגב פצועים אלינו, וישראל העבירה להם באמצעות הקשר הזה אזהרות חמורות לבל ייגעו בכפר חדר. עד עכשיו עם כל ה... למרות כל הסיפורים, אין שום לחימה על חדר, יש שם שני מוצבים סורים טיפה יותר רחוקים. והערה אחרונה, אני מכיר את השמועות שרצות בקרב בני העדה הדרוזית. אין לישראל שום חיבור עם ג'בהת א-נוסרה, שום סיוע לג'בהת א-נוסרה. הדבר היחיד הוא מה שנקרא צבא סוריה החופשית, אנשים שאיתם אפשר עוד איכשהו לדבר, אבל זה היה רע, זה אירוע חמור. ותשובה לשאלתך במשפט אחד, צה"ל ימשיך להביא פצועים מסוריה, ימשיך להוביל אותם, ואם צריך גם דרך מג'דל שמס, אולי עם הבטחה אחרת, אבל אספסוף כזה לא יעצור את המהלך הזה. רפיק חלבי, אתה ראית את התמונות האלה, כמובן גינויים מקיר לקיר בקרב מנהיגי העדה הדרוזית, בקרב העדה הדרוזית בכלל. בכל זאת, איך אתה מסביר לעצמך את התמונות האלה? מילא האנשים שמקים, אבל ההמון שמקיף אותם ומריע. כן, קודם כל צריך להבין שהתמונות האלה הן קשות, קשות מאוד, ואף אחד לא מקבל אותן. אם צריך לגנות מההתחלה, אני כבר פותח בגינוי. אבל... צריך להבין שיש כאן מצוקה אמיתית בקרב הדרוזים בישראל. הם מקבלים טלפונים יומיומי, כמעט מדי שעה, על מה שקורה בחדר, מה שקורה בהר הדרוזי, מה שקורה בג'בל סומק, מה שקורה במקומות אחרים. והם, יש תחושה שהם לקראת או טבח, או לפחות שליטה מוחלטת של המורדים מצד אחד ושל דאעש מצד שני. כלומר, זה לא הפתיע אותך עצם הלינץ'? לא. יש, הייתה התלהבות, עצם הלינץ' שהפתיע אותי, כיוון שקודם כל, לינץ' זה לא מהתרבות של העדה הדרוזית. אני לא מכיר מקרה כזה ודוגמה כזאת אף פעם. אבל מה שקרה, צריך להבין שאני ראיתי, שמעתי וראיתי והשתתפתי בתהלוכות של דרוזים, וראיתי כמה המצוקה היא גדולה. צריך להבין דבר אחד, שהדרוזים בישראל הם חלק מהמשפחות האלה שנמצאות בסוריה. החלבים למשל, הם באו מחלב. ואנשים שנמצאים בחדר הם אותם אנשים, אותם יש להם מקורבים בישראל. ולכן צריך להבין את הדבר. אבל, דניה, וכאן אני חייב לומר משפט אחד חשוב מאוד. צריך לשאול כמה שאלות מאוד נוקבות. שאלה ראשונה, מדוע העבירו את הפצועים האלה דרך מג'דל שמס, כאשר בבוקר היה מקרה דומה, כמעט דומה, לא בלינץ', בחורפש. אני רוצה לענות לך. לא יכול להיות שמהלך של פינוי פצועים בתוך שטח שהוא בשליטה ישראלית, ברמת הגולן, יתפתל בין איומים כאלה ואחרים. אז לא איומים. ואם יש איום וסכנה, צריך להבטח יותר טוב. ואם פוגעים, צריך לעצור אותם ולהכניס אותם למצוא. קודם כל צריך לדאוג לביטחון הפצועים. דבר שני, צריך לבצע את המהלך. לא דיברנו על המהלך. מה שאני אומר, אם צה"ל ידע, או המשטרה ידעה, שיש תחושה כזאת, והתלהבות כזאת, ומצוקה כזאת, מדוע הם היו צריכים להעביר אותם לשם? זה אחד, ושניים, עוד דבר אחד. עכשיו אני מדבר על הדרוזים. כולם מזכירים את הדרוזים כאן. ואני אומר לפאנליסטים ולכל הצופים, שימו לב, צריך להבין שכאשר בירושלים שני יהודים שרפו חיים פלסטיני, לא אמרנו היהודים שורפים בני אדם.
כאשר מישהו אחר עשה פעולה ורצח ראש ממשלה, לא אמר לו יהודים רוצחים ראש ממשלה. כאשר מתנחלים עושים מה שהם עושים, אנחנו לא אומרים שכל המתנחלים עושים את זה. והכי נורא, שים לב, 44 מסגדים וכנסיות נשרפו והוצתו בחמש שנים האחרונות, אחד לא נתפס כמי שביצע את הפעולה הזאת. אז אני מבקש לפחות קצת... אבל תדעי מה זה שנייה, אבל שנייה, יש רוני דקה. אני רוצה להראות רגע איזה קטע תכף, אז אני רוצה להראות לכם וגם לך, רפיק חלבי, את קטע מתוכנית טלוויזיה ששודרה גם בסוריה וגם באיראן, תושבי חדר הדרוזים מדברים על מה שקורה שם, הנה תראה. וישראל כל עמרה לא תרקוב גיר ורא אל-ג'בן, ורא לי בחוב אל-מאל. فنحن بنوعد السيد الرئيس وبنوعد اهلنا جوا كلهم كل الشرفاء انه نحن هون على العهد باقون واقسم بالله العظيم ما بتروح حضر الا عجثتنا حضر جزء من سوريا ومن هالوطن اخشاب الا خلق من الدروزين شولاي بزمان لو كרוב رخوك يبكشوا مكلات باسرائيل ويصبوا على الجدرات شان بس كل كل دروزين معلام لو هيو بليتين תראי לי, גם ב-48, גם בשנים לפני כן, אף פעם הדרוזים לא יפלטים, הם לא יעזבו את האדמה, והוא אמר נכון. מה הוא אמר שם? על גופתנו נשאר בחדר. זה אחד, שניים. כלומר, התרחיש הזה שמדברים עליו של פליטים שמגיעים לישראל הוא לא רלוונטי. אני לא מבקש מישראל להתערב בסוריה. ולא רק אני, כשאני אומר אני מתכוון, זאת הדעה הרווחת בקרב הדרוזים בישראל. ישראל לא צריכה להסתבך בבוץ הסורי כמו שהסתבכה בבוץ לבנוני ובבוץ מקומות אחרים. ולכן אני אומר, אנחנו לא דורשים את התערבות של ישראל. כל מה שאנחנו מבקשים, שישראל לא תסייע למורדים כאשר הם באים לפגוע בדרוזים בסוריה. רפיק, תן לי רגע להבין. זאת אומרת, התרומת העיקרית שלך היא על ההכללה שאנחנו עושים על הדרוזים ומדברים על כולם, אבל תן לנו איזה מפתח לעשות הבחנה בין ג'בל דרוז לחדר למג'ד אל שמס לדרוזים אזרחי ישראל. אני אתן לך הבחנה. כאשר תעשה הבחנה בין היהודים בארצות הברית לבין היהודים בישראל, לבין היהודים בצרפת, היה פיגוע בצרפת לפני שנה בערך. מה קרה כאן בישראל? צריך להבין, חבר'ה, ישראל הערבים זה לזה. דרוזים לא ערבים זה לזה. בשבילנו, בשביל הרבה מאוד דרוזים, סווידה והר הדרוזים, זה בדיוק כמו ירושלים ליהודים. רפיק חלבי, תודה רבה לך בשלב הזה.